החוקרים שלנו במשטרת ישראל במחוז הדרום, אין ספק שהוכיחו את היכולות שלהם ואת עוצמת הלב והאהבה שלהם לאזרחים והאהבה שלהם למדינה, ובגופם מלאו ובלמו את מה שאמרנו. אני אומר את זה בכל הזדמנות, אני מתגאה בכם, אני גאה בכם, גאה בשוטרים שלכם, גאה מאחרון השוטרים ועד ראשון השוטרים, במפכ"ל וממ"ז וסממ"ז, ובאמת כל שדרת הפיקוד כאן שהיא עשתה עבודה מעולה. טיפלתי פה בפצוע, לקחתי ממנו את ה-M16, ובעצם מכאן התנהל שלוש וחצי שעות שאנחנו פה בעצם מחזיקים אותם בירי, כשאנחנו שומעים את הירי לאט לאט מתגבר מכל הצדדים. מגיעים את הבתים ראשון, מותקלים באש מכל הכיוונים, חצי מהכוח ימינה, חצי מהכוח שמאלה, מנהלים חצי שעה של חילופי מקביל עם רימונים ונשק קל, מצליחים לחסל את הכיוונים תחת חיפוי באש, נכנסים לקו בתים ראשון, מתחילים לסרוק שם את המבנים ברטוב, מבינים שאין שם בני ערובה, מוודאים נטרול על עוד מספר מחבלים. למזלנו באירוע, האירוע קרה בדיוק בחפיפה, אז היו פה 8 יסם, באו הצוות בוקר להחליף אותם. כמו שאנחנו מבינים, לצערנו 4 מתוכם נפלו, עוד 3 מתוכם נפצעו. למעשה רק אחד מהיסם יצא ללא פגע. אנחנו מעריכים שהשמונה האלה חיסלו כמעט 140 מחבלים פה. מספר מטורף, 140 מחבלים. זה מעשה, זה הכוח אש העיקרי שהיה פה עם נשק ארוך. זה מה שהיה, כל השאר עם אקדחים. יש כוח אש לעוד ימים ארוכים של מלחמה. 8% אנחנו הצלחנו רק לתפוס אחרי שנגמר הקרב, אחרי שהמלחמה נגמרה, סליחה. אחרי שכבר נהרגו פה מאות מחבלים והשתמשו במאות אמצעים, זה רק 8% ממה שהיה לה. זה פסיכי. הכוח אש הם הצליחו להגיע לך. חברים, תודה רבה רבה. יישר כוח גדול. יש לנו על מי לסמוך. מרגיש חיום כזה כל ההשקעה במשטרה, זה ריבית, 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 ריבית מוכיח את עצמו. אני בעיקר מרגיש שאנחנו כולנו אסירי תודה לכם, לגבורה הזאת, להתנדבות, לרוח, לרצון, להשקיע ולתת את הכל, גם שכבר פצועים. ולא מובן מאליו.